האור עולה, רואים מישהי בוכה, רגע, מסכנה. אמרת שהכל יסתדר לך, בסדר, כמו בספרים שקראת בבית ספר. כולם אמרו. אתם זוג משמיים, עכשיו השמיים ריקים. ובינתיים. 4 בבוקר, השחר מפתיע. חושבת אולי הוא בכל זאת יגיע. שמה קומקום. בציטה עוד סיגריה? ברדיו, שירים שסוגרים את הלילה. יום בא. ויום הולך. ואת נשארת. נאיבית. נאיבית שכמותך. חולמת ליד התנור. יום בא. יום בא. ויום הולך. ואת נשארת נאיבית שכמותך. חולמת ליד התנור ורוקמת צלבים וקווים לחולצה של הילד. הגבר שלך, מי יודע איך אנו? שותה ובורח. כמו אליהו. בבוקר תצאי בחלוק לנער את הברוש. המשיר טיפת לילה זוהרת. מרחוק, אז תראי. איש שיכור, רץ אלייך, ושוב לקראתו תפרסי זרועותייך? אוקיי, לבכות, לבכות. יותר גדול. יום בא. ויום הולך. ואת נשארת נאיבית שכמותך. יום בא ויום הולך. ואת נשארת נאיבית שכמותך. תבכי. תרגיעו אותה עכשיו, אתם הכי רכות, תרגיעו אותה, די. עוד יותר רך, תחייכו אליה.